אתה בא, הולך, מאמין לי למי, לאיזה אדם מלא תאוות, מלא רצונות, מלא חשקים, אני לא יודע אם הוא לא פדופיל, לא יודע איזה חולה הוא, לא יודע מה הוא, ואתה עכשיו יושב ושומע אותו באיזה ערגה. זוכרים את גבי גזית שעשה כל כך הרבה רעש ותפסו אותו על מעשה, על כל מיני דברים כאלה ואחרים, ואחר כך תפסו גם את השני, את הזהבי העצבני הזה, שמעתי דווקא היום שהוא, הזהבי העצבני מתחזק, אתם לא מאמינים. השמיעו לי דיבורים שלא, לא האמנתי שזהו, לא להאמין. דבר על תורה, על משיח. מה? הייתי אצל, לפני איזה שלושה, ארבעה חודשים, אצל האורתופד בקריית אונו. הוא אומר לי, תשמע את גבי גזית. בטא, אתם לא מאמינים. הוא אומר, אני מודה, טעיתי. ככה הוא אומר, חבר'ה, טעיתי. הוא טעיתי וטעיתי. זה טעות, אני סתם לחמתי בחרדים, זה לא נכון. התורה היא יפה, אני מתחיל להבין משיח, תורה. מה? אני אומר, זהו. ואתם לא מאמינים. לא, אז אתם רואים, יש כאלה שעוד טעו בדרך ויתעו אותם עד כדי כך שהם התחילו לשסות ופתאום מגלים אמת. אבל זה, לך תדע מי יתפלל לה בשמיים על האנשים האלה. איי, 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 רבותיי, אמונה, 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 כמה אדם צריך להיות חזק. כמה צריך לדעת לא להתפתות לכל מיני עשבים שוטים באמצע הדרך. כמה צריך לדעת לחסום את האוזניים ולא לשמוע כל דבר. לחסום את העיניים ולא לראות דברים. כמה אדם יכול ליפול בשנייה, אח שלי, אם חווה נפלה משמיעה? אתה בשמיעה אחת יכול להתרסק לחתיכות. אתם יודעים איזה חווה היא? רבותיי, אין לנו מושג. אין לנו מושג, זה יציר כפיו. אין לנו השגה בכלל באדם הראשון. אין השגה. מלאכי שרת טעו בו וחשבו שהוא אלוה וביקשו להקריב לו קורבנות. תבינו על מה אני מדבר. אני אפי עצמי לא מבין מה אני מדבר. אתם יודעים מה זה? היה עקבו של אדם הראשון מקהה גלגל חמה, אומר המדרש. אתם שומעים מה אני אומר? העקב שלו היה מאיר מבחינת אור עליון יותר מגלגל חמה. אפשר להבין מי זה היה אדם הראשון? יש לנו השגה? מישהו הייתה חווה? אין לנו השגה! ונחש מתחיל מצליח לפתות. אנחנו כל הנחשים שיש לנו היום, אז זה לא נחש אחד. יש לך חביבי אגודה של נחשים. שכל המטרה שלהם היא אחת, תדעו לכם, לעקור תורה מישראל. אני אומר לכם, זה לא סוד. כל המטרה שלהם היא אחת, לעקור תורה מישראל, שם שנאה מפחידה.